היי, אתם בארץ פיסטוק שאו. אומייגאד, רק סתכלו על הכלב הזה. כאילו, הוא עומד בפקק ואומר לבחור הזה, היי, מה קורה? באמת, זה נראה כאילו הכלב נוהג. איזו תמונה מהממת, וצילמו אותה ברגע הנכון. וואו, אין מצב שהוא עומד על המים, אין מצב. זה בטח שנייה לפני הקטסטרופה. אוקיי, זה לא ממש קטסטרופה, הכלב פשוט קופץ למים ונופל. אבל הוא בטח יהיה ממש רטוב אחרי זה. וזה ייקח לו המון זמן להתייבש. ומעניין איפה עשו את התמונה. בטח עושים צלילה כאן. וואי, איך בא לי להיות שם ולקפוץ יחד איתם, באמת? וואו, איזה ענק! והבחורות כל כך קטנות! כל הכבוד לצלם, התמונה מקסימה! וזה מה זה דומה לאזור הצפון בארץ? יש מצב שזה צולם אצלנו? וזה גם בטח רגע לפני שהכלבלף קופץ על הצלם ומתחיל לחבק וללקק אותו. איזה גדול, איזה סוס יפה! אימא לי, זה נראה כמו הראש של האיש הזה! והוא כאילו עומד ושר איזה שיר טוב, לא לא לא! עוד צועק! ואיזה לשון ענק יש לסוס! וואי, איזה כיף לאנשים שעובדים עם חיות. נכון, זאת עבודה קשה, אבל נראה לי שהיא מה זה כיפית. וגם תקשיבו, זה מזכיר את המסיכות האלו. אתם בטח יודעים, המסיכות של הסוס. בעלי לא מסכים להצטלם בסרטונים שלי, ופעם הצעתי לו לקנות דבר כזה ולהצטלם בסרטונים עם ראש של סוס. הוא עדיין חושב על זה. יואו, איזה דרקון! והוא כאילו פולט אש! זה משהו לא יומן! ואני גם מאוד אוהבת להסתכל על השמיים ולחפש כל מיני צורות בעננים. ואיזה קטע, בטח כל האנשים היו מאוד מופתעים מהענן הזה. רק תדמיינו, דרקון בשמיים, דרקון שפולט אש! מהמם! איזה כובע קטן! זה מה זה מתאים לו? הוא יושב כזה גבר גדול! והכובע הקטן, מה זה מתאים לקרחת שלו? איזה כיף שיש אנשים ששמים לב על הדברים הקטנים האלו ומצלמים אותם ברגע הנכון. תמיד כיף לראות תמונות כאלו. מה? איך הזנב שלו יוצא מהתמונה? איזה קטע. זה בטח הפורטרייט של החתול. ו-100% שהוא יושב באותה פוזה מאחורי התמונה. מה קורה כאן? מה יש לבחור הזה? ולמה השחף גונף אוכל מהטוקי? מה קורה כאן? ואיך? איך הוא הצליח לצלם את זה? כי אתם מבינים, זה קטע של כמה שניות, אפילו פחות משנייה. איזה פרצוף יש לו. והשחף, מה זה מבסוט? ומה זה בכלל? זה צ'יפס, נכון? איך? איך? זה בטח צולם בספרייה או בחנות ספרים. ו-99% שזה לא היה מתוכנן. ותראו, זה מה זה מתאים לפנים שלה. זה נראה מטורף, חצי פנים של הבחורה וחצי פנים בספר. ולא סתם פנים, רק תסתכלו על השפם ועל הזקן הזה. ומעניין, מה זה הספר הזה? מי קורא ספר? וספר לא קטן, תראו, זה ספר ענק. קיצור, מי קורא ספר על זקן? או, וואו, איזו תסרוקת. איך העץ תואם לשיער שלו. וזה גם לא היה עד כדי כך מגניב אם זה היה עומד על הראש של בן אדם רגיל. ורק סתכלו על הבחור הזה! איזה סטייל! איזה סטייל יש לו! מה זה, סמלה בכלל? הכל מושלם בתמונה הזאת. גם המראה שלו, גם העץ, וגם האנשים שלא אכפת להם ממה שקורה כאן. אהבתי, ממש אהבתי. וואו! זה נראה אשכרה כמו הגוף שלו! זה משהו לא יומן! הבחורה בטח סתם רצתה לעשות סלפי, ותראו איזו תמונה מהממת יצאה בסוף! ותראו, הוא לא סתם יושב פה, הוא באמת נראה כמו הכוכב בתמונה! כאילו הוא אומר, סתכלו רואה, איזה יפה אני! וואו, אתם יודעים מה זה מזכיר לי? ינקק! הקשת יוצאת ממש מהאוזן שלו! איך? איך עשו את התמונה? והחתול יושב עם... וואו! לא צריך לקפוץ כאן! טאצ'ה, טאצ'ה, עופי מכאן! רוצה שגם לך תהיה קשת באוזן? אוי, איזה חמוד! הוא כמו מלך קטן עם הכנפיים! מה? תראו, נכנס חתול ג'ינג'י ויוצא חתול אפור! זה באמת נראה כמו גוף שלם! וגם אם כל החתולים באו לשם, זה בטח מקום מאוד מעניין! או, ומה כותבים פה עליי? איזה צירוף מקרים! רק תדמיינו את המצב, אתם יושבים ביער, קוראים ספר... למה אתם קוראים ספר ביער? אוקיי, לא משנה! ופתאום הציפור מתיישב על הספר שלכם! ולא סתם! ממש באותו רגע שקראתם עליו! מגניב! זה באמת נראה כמו הפנים שלו. איפה מסיקים גרביים כאלו? אני גם רוצה. אין פה משהו מיוחד, פשוט קנטאור עומד במטבח ומכין סלט. כל יום קורה לי דבר כזה. לא באמת, זאת תמונה מהממת. זה בטח כלב עומד מאחוריה. ואיזה כלב ענק. זה בול כמו הפנים שלה.
תסתכלו, זה מתחיל איפה שהעיניים שלה. אנחנו מכירים הרבה דמויות מוזרות. בסדר, לאיש הכביש כבר התרגלנו. ומה זה? אישה צפרדע? מעניין מה הכוחות על שלה. ויש לי עוד שאלה. מאיפה יש להם צפרדע כל כך ענקית בבית? רק תסתכלו איך האור יורד על המקום הכי חשוב בעולם. אני בטוחה שכולם מסכימים איתי שאין מקום יותר חשוב מזה. אומייגאד, איזה חתול מסוכן! איזה קרניים ואוזניים! זה באמת נראה כמו הראש שלו! מעניין מה זה היצור הזה, חתול אייל או היה חתול? ומעניין מה הם עושים בטבע, מה המטרה שלהם. צריך לחשוב על זה. מכמה שנהנתם מהסרטון, שימו לייקים, תירשמו לערוץ! ניפגש בסרטון הבא! ביי!